אז נעים מאוד כולם, שלום לכולם, אני גל אלון, אני מנהל פרויקטים טכנולוגיים בדקנט לחדשנות בהוראה ולמידה באוניברסיטת תל אביב. בשנה האחרונה אנחנו התנסינו בדקנט במציאות מדומה, בשיתוף פעולה עם צוות הספרייה המרכזית באוניברסיטה והמרצים שתפגשו במהלך ההרצאה הקרובה. האוניברסיטה בחרה להשקיע בנושא שמחבר בין טכנולוגיה, חדשנות והוראה, וביחד עם כל השותפים שאני אציין אותם בסוף, הרמנו שני פרויקטים שבהם שילבנו את הטכנולוגיה בקורסים. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר על ההגדרה, ממש בקצרה, מהי מציאות מדומה, אנחנו נראה שתי דוגמאות שבהן שילבנו מציאות מדומה בקורסים, ונעבור על צרכים שזיהינו כרלוונטיים למציאות מדומה בהוראה, ואנחנו נפרט את התהליך העבודה שלנו, שבו אנחנו משלבים את הטכנולוגיה בקורסים. אז מציאות מדומה, רק כדי ליישר קו, אני בטוח ששמעתם ואפילו חלקכם התנסיתם כבר בטכנולוגיה הזאת, virtual reality או VR בקצרה, היא מערכת מתקדמת של ממשק אדם מחשב, המאפשרת למשתמש לקיים אינטראקציות בתוך סביבה וירטואלית, ולשקוע בה. אנחנו רואים כאן על המסך דגם של משקפי VR, שנקרא Oculus Quest של Meta, פייסבוק לשעבר, ובעצם כשאנחנו מרכיבים את המשקפיים האלה, המערכת מעלימה את העולם האמיתי סביבנו, והיא מציגה לנו עולם, שאנחנו עולם תלת-ממדי, שאנחנו יכולים לבוא באינטראקציה עם האלמנטים הווירטואליים שאנחנו רואים שם בפנים, בעזרת השלטים האלה, ולנוע בתוך המרחב הזה בעזרת הראש והגוף שלנו. סביבה לדוגמה היא הסביבה שאתם רואים כאן בצילום מסך הזה, מתוך מעבדה ללימוד נוירואנטומיה של המוח, תכף אתם תראו את המעבדה הזאת בפעולה, וכשאנחנו בעצם חובשים את המשקפיים, אנחנו שוקעים לתוך הסביבה הזאת, ממש מתמסרים למציאות הזו. ולתופעה הזו של השקיעה וההתמסרות, אנחנו קוראים אמרסיביות, והיא אחד המאפיינים החשובים והבולטים במציאות מדומה. אז אחרי שבעצם השארנו קו, בואו נראה איזושהי דוגמה לאיך שילבנו. אז בשנה שעברה, ליווינו צוות מאוד יצירתי ומוכשר, ששילב VR כדי לענות על צורך פדגוגי שעלה בקורס, שבו הסטודנטים צריכים להתכונן לקראת מעבדה בחדר דיסקציות של מוח. איך בדיוק עשינו את זה? בואו ניתן לדוקטור עידו תבור, המרצה שהוביל את התהליך הזה, להציג לכם. אני דוקטור עידו תבור, אני מלמד קורס במבנה המוח שמתקיים במקביל גם בפקולטה לרפואה וגם בבית הספר למדעי המוח. אחד האתגרים הכי גדולים בקורסים באנטומיה זה אתגר מרחבי. בעצם הסטודנטים צריכים ללמוד להכיר מבנים אנטומיים שהם תלת-ממדיים, ובמהלך ההרצאות בקורס אנחנו מציגים אותם על תמונות דו-ממדיות. אז אנחנו עושים את זה על ידי זה שאנחנו עושים דיסקציות, אבל הזמינות של חדר הדיסקציות היא מוגבלת, וה-VR בעצם נותן לנו כלי נוסף שבו הסטודנטים יכולים ללמוד להכיר את האנטומיה בצורה מרחבית ותלת-ממדית. אתם יכולים לראות פה הדגמה, בעצם אנחנו בתוך מערכת של VR, הסטודנטים יכולים להיכנס למעבדה שמעוצבת כמוזיאון, ולראות שם מודלים תלת-ממדיים של מוחות אמיתיים, ולבצע נתיחות של המוחות האלה, לקחת אותם ביד, להחזיק, לסובב, להסתכל עליהם מכל הזוויות. הם יכולים להפריד בין מבנים שונים של המוח, הם יכולים ללמוד על היחסים המרחביים בין המבנים השונים, ובעצם לקבל חוויה שהיא מאוד מאוד דומה לחוויה של המעבדה בצורה וירטואלית. פידבקים שאנחנו מקבלים מהסטודנטים הם מאוד טובים, הם גם מאוד מאוד נהנים, הם גם מאוד, החוויה היא מאוד נעימה ללמוד ומאוד כיפית, וחוץ מזה יש לנו גם אפקט מאוד גדול של למידה, זאת אומרת, זו התנסות מאוד מאוד מיוחדת שאנחנו לא יכולים להשיג אותה בדו-מימד. אז בטווח הרחוק, תוך מספר שנים, אנחנו רוצים שיהיה לנו כמות גדולה של מערכות VR שיאפשרו לנו בעצם להכניס לתוך הלוז ולתוך התוכנית עצמה של הקורס מעבדות קבועות שמתקיימות ב-VR, וזה יאפשר לנו בעצם לקלוט יותר סטודנטים ולהכשיר יותר סטודנטים עם אותם משאבים שיש לנו היום, ובמקום לעשות עוד ועוד דיסקציות ושעות מעבדה רטובה, נוכל להחליף חלק מהשעות, זה לא יכול להחליף לגמרי, אבל נוכל לאפשר עוד תגבור ועוד תרגול וגם להחליף חלק מהתכנים בתכנים שהם דיגיטליים, ובעצם ה-VR משחזר לנו בצורה מאוד מאוד דומה את החוויה של מעבדה אמיתית. אז בעצם נכנסנו לפרויקט הזה דרך קול קורא של הדיקנט לחדשנות בהוראה ולמידה, שהציע מענקי מחקר לקורסים בקמפוס של האוניברסיטה שרוצים לשלב הוראה מתקדמת בקורס שלהם, ותוך כדי הפרויקט, בעזרת הדיקנט, נחשפנו לאנשים מתחומים שונים ולעולם הזה של פוטוגרמטריה שמאפשר ליצור מודלים תלת-מימדיים, ומכל שלב של התקדמות בפרויקט
בעצם עם האוכל בא התיאבון, וראינו שאפשר להוסיף עוד דברים ועוד דברים, וככה התקדמנו עם הפרויקט עד למה שאתם יכולים לראות פה היום. כן, אז זו הייתה הדוגמה מקורס של עידו תבור, דוקטור עידו תבור. בעצם הסטודנטים בהתחלה היו רגילים ללמוד על מבנה המוח מחוברות עם איורים דו-ממדיים, ואז היו מגיעים למעבדה הרטובה לבצע דיסקציות, והם רואים מוח אמיתי בפעם הראשונה. וניסינו בעצם לגשר על הפער הזה, שבין ההכנה בדו-ממד להתנסות עם המוח אמיתי. בשלב הזה זיהינו צורך במודלים תלת-ממדיים של מוחות, כאמצעים להמחשה. זה הוביל אותנו לפתרון של ליצור מודלים כאלה באמצעות השיטה שדוקטור עידו תבור הזכיר, של פוטוגרמטריה, שבעצם בעזרת המון צילומי סטילס מכיוונים שונים, מעלים אותם יחד את כל התמונות האלה לתוכנה שמאחדת אותם למודל תלת-ממדי. אז הצוות של דוקטור תבור לקח את היוזמה הזאת בשתי ידיים, דחפו אותה קדימה, והם התנסו בזה בפעם הראשונה בעזרתו של מרצה נוסף, ערן שפירא מבית הספר לקולנוע, ששם הם עשו פיילוט על חסה. בואו נראה רגע את החסה הזאת, החסה המפורסמת. צילמו חסה מכל הכיוונים, כי בעצם הצורה שלה הזכירה בממדים מסוימים את הצורות שאנחנו רואים במוח, והפיילוט הזה היה מוצלח, ואז הם בעצם המשיכו אל היעד הבא של לצלם וליצור מודלים של מוחות אמיתיים. מרגע שהם יצרו את המודלים של המוחות, המודלים התלת-ממדיים, העלו אותם, אפשר להעלות אותם כבר לכל מיני סביבות וירטואליות. אז בהתחלה, הצוות של דוקטור תבור העלו את המודלים לאתר Sketchfab, שם אפשר להלביש אנוטציות עם hotspots כאלה, כמו שאתם רואים כאן בנקודות, עם מידע על החלקים השונים במוח, והם הנגישו את זה לסטודנטים דרך אתר יהודי. אחר כך, בשלב האחרון, דוקטור נדב ארידן, שראינו אותו ברקע של הסרטון מלווה את הסטודנטית שתרגלה ב-VR, הוא היווה את המודלים התלת-ממדיים לתוכנת יוניטי, ושם הוא בנה את חוויית ה-VR האינטראקטיבית. אז מה שמכוון אותנו בתהליך הזה שראינו למשל בדוגמה האחרונה, הוא לנסות לזהות מהו הצורך הפדגוגי. ועכשיו אנחנו נעבור בעצם על שלושה צרכים שאנחנו זיהינו בעולם האמיתי, ועליהם אנחנו רואים ש-VR יכול לתת מענה. אז הצורך הראשון הוא שיש לנו מגבלת משאבים, כמו שראינו בסרטון, יש לנו מעבדה אמיתית, היא לא תמיד נגישה, ואין מלאי בלתי נדלה של מוחות שזמינים ללמידה, אז אנחנו נוכל לבצע שם בעצם את כל ההתנסות ואת התרגול. אתם יכולים לחשוב על שלל דוגמאות, אני בטוח שחלק כבר עולים לכם, חלק מהדוגמאות האלה כבר עולים לכם בראש, למשל ניסויים בפיזיקה ועוד. אז המענה ש-VR נותן לנו כאן, זה בעצם היכולת לפתח חוויה בעלות חד פעמית, ולתרגל אין ספור פעמים בסביבה וירטואלית, ולהנגיש אותה למספר גדול של סטודנטים. הצורך השני שזיהינו כאן, הוא צורך של הבנה מרחבית. תחשבו על מקרים שבהם קיימים חסמים שמונים מאיתנו להביא את הסטודנטים אל המרחב עצמו, על מרחבים שבלתי אפשרי להגיע אליהם, או שלמשל מסוכן להגיע אליהם בעולם האמיתי, וכאן אנחנו רואים למשל דוגמה מסרטון VR ביוטיוב, שנקרא Cellscape, שבו אנחנו יכולים להביא את הסטודנטים שלנו ממש לתוך תא, ולראות את העברונים השונים מסתובבים בתא, וממש את המרחב של התא הזה. תכף אנחנו נראה דוגמה נוספת, איפה VR יכול לתת לנו מענה, על הבנה מרחבית בקורס בנושא אדריכלות. והצורך האחרון, שלמען ההגינות והאמת, עוד לא יצא לנו להתנסות פה, אבל אנחנו מחכים להזדמנות שבה זה יהיה רלוונטי, זה שאנחנו רוצים בעצם להכניס את המשתמש שלנו לנקודת מבט של האחר. מציאות מדומה היא מאפשרת לנו להפעיל גם מנגנונים רגשיים אצל המשתמשים שלנו. ובמקצועות אומנים למשל, ייתכן שאנחנו נרצה לזמן איזשהו רגש מסוים אצל המשתמש, בשביל לעודד אמפתיה בקרב אנשים אחרים שחווים את אותו רגש. למשל, בדוגמה הזאת, אני מזמין אתכם לחפש את זה אחר כך ביוטיוב, למי שלא מכיר, התגובות של המשתמשים לחוויה הזאת היא באמת מדהימה, שהם צריכים ללכת על קרש ולהתמודד עם פחד גבהים. אז כאן אנחנו, זו דוגמה מאוד מאוד טובה שנוכל להבין מה עובר על מטופל, למשל, שמתמודד עם פחד דומה. אז אלה שלושת הצרכים, ובואו נעשה רגע זום אאוט על התהליך, איך אנחנו משלבים את זה בקורסים. אז קודם כל, מרצה מגיע עם איזשהו צורך פדגוגי שהוא מעוניין לתת לו מענה, או שהוא בכלל מגיע והוא שמע על הטכנולוגיה ורוצה לשלב VR בקורס. אז מכאן אנחנו מתחילים לאתר ולדייק את הצורך, קושי ופער שקיימים במציאות הקיימת.
וכמו בכל תהליך פדגוגי, אנחנו רוצים להבין לאן המרצה רוצה להביא את הסטודנטים שלו בסוף הקורס, או בסוף יחידת לימוד ספציפית. נחזור לדוגמה של עידו, של דוקטור תבור, מה היה הצורך שם? שהסטודנטים יזהו את המבנים השונים במוח, והקושי היה שהם למדו מידו מימד. משם, אנחנו ממשיכים להתאמת הפתרון הטכנולוגי, שהתחיל אז, במקרה של דוקטור תבור, מדיון על מודלים תלת-ממדיים, ואחר כך הגיע בסוף גם לחוויית VR שראינו. אנחנו לא רוצים להטמיע VR כי זה מגניב, אלא כי הוא ממש עונה לנו על איזשהו צורך, והוא מניב אימפקט משמעותי. ולבסוף, השלב האחרון, אנחנו רוצים להבין מה נדרש מהמרצה שלנו לשנות בקורס הקיים, מה הוא צריך לשנות בדרך שבה הוא מלמד את הסטודנטים שלו, שהוא מלמד את החומר, האם יש שינויים שנדרשים מהסטודנטים עצמם, ואיך אנחנו, מה מידע הקודם שאנחנו צריכים לתת לסטודנטים שלנו לפני שהם מגיעים להתנסות ב-VR, כדי שההתנסות תהיה כמה שיותר אפקטיבית. אז אלה שלושת השלבים שמנחים אותנו בתהליך הזה שאנחנו משלבים VR בהוראה. עכשיו אני רוצה לספר לכם על מרצה שהגיע אלינו מאוד מאוד נלהב מבית ספר לאדריכלות, כי הוא מהר מאוד זיהה את הפוטנציאל הענק שיש ל-VR בשביל הקורסים, בשביל הסטודנטים שלו. עד לפני שלושה חודשים, המרצה שאנחנו רואים כאן לצידי, דניאל הוכטל, האדריכל, הכיר VR ברמה מאוד מאוד בסיסית, ובתקופה שאני מלווה אותו, הוא למד המון על הטכנולוגיה. בואו נראה רגע מה הוא עשה בקורס שלו, ואז אנחנו נדבר על התהליך. פעם ראשונה שאני משתמש ב-VR, חוויה מגניבה. אתה יכול לטייל בתוך מה שאתה בונה, זה הרבה יותר טוב מלראות את זה בדו-מימד על המסך שלך, להיכנס לתוך זה. אז אני חושב שיש פה הרבה פוטנציאל. להראות לאנשים אחרים שהם לא אדריכלים, שקשה להם להבין סרטוטים ומודלים קטנים, ולהבין איך זה מרגיש באמת. צריכים להבין שתלמידים לאדריכלות עוסקים 5 שנים בסימולציות בקנה מידה מוקטן של משהו שהולך לבנות בקנה מידה 1:1. זאת אומרת, אף פעם הם לא נמצאים במשהו דומה למציאות. טכנולוגיות של מציאות מדומה, VR, מאפשרות לאדריכל להיות שם, להיות בתוך העבודה כאילו שהיא קיימת עכשיו. הסטודנטים בפועל יש להם כמה משימות. משימה אחת שהיא לאורך כל הקורס, הם התחילו לפתח איזשהו קולאז' דמיוני. הקולאז' הזה יעבור למצב של תלת מימד, מדו מימד לתלת מימד. מתלת מימד נוכל להיכנס לתוכו, ואז נבנה חוויית וירטואל ריאליטי דמיונית, על בסיס ההתחלה שהם עשו. אם בא לקוח משהו, אפשר להכניס אותו לריאליטי הזאת, לראות את הבניין, להסתובב בו. כאילו, אני הרגשתי עצמי בתוך הסרטוט שלי. אז זה מה שהיה מעניין, זאת החוויה שהרגשתי אותה, שאני בתוך הדבר הזה. אז קודם כל מרצה שרוצה לשלב את זה, הטכנולוגיה מדהימה, אבל צריך לקחת בחשבון שהוא לא אוכל לעשות את זה לבד כמרצה יחיד. שיתוף פעולה עם הדקנת לחדשנות בהוראה ולמידה מאפשר לי כמרצה לקבל תמיכה גם ברמה הפדגוגית, גם ברמה הטכנית, גם ברמה הטיפולית, שבלי זה אני חושב שהיה כמעט בלתי אפשרי לנהל קורס כזה שהוא דורש המון הכנה מראש על כל אחד מהשיעורים. זה יכול לקחת אותנו לעבודה בו זמנית של תלמידים שנמצאים במקומות שונים אפילו בעולם, שהם עושים עבודה שותפית בזירה אינטראקטיבית, ומה שהיום קוראים המטאוורס זה מבחינתנו שדה חדש שחייבים לחקור אותו. פשוט זה מגניב שיש לך גם את כל העולם וגם אתה בתוך זה, כאילו זה לא שאתה מרגיש שאתה מצייר בתוכנה. מעבר לזה ייתכן שהמדיה הזאת לעצמה היא תהיה מדיה אומנותית חדשנית, זאת אומרת שתהיה אדריכלות רק כחוויה ולא כאדריכלות בנויה בעתיד. בתוך הקורס יש היבט פילוסופי שהוא שואל מהי המציאות, איך אנחנו קולטים את המציאות, ולכן אולי אנחנו כבר עכשיו, אנחנו מדברים במציאות מדומה. ומיוט, גל. גל, אתה במיוט. גל, אתה במיוט. גל, אתה במיוט. תודה רבה לכם. אז סליחה. אז ההתנסות שראינו כאן התקיימה בספרייה המרכזית, בליווי צוות הספרייה, שמספק מעטפת טכנית ותפעולית, ומשתף איתנו פעולה בקידום ההוראה והלמידה באמצעות VR באוניברסיטה.
ובדוגמה הזאת, איזה בעיה מרחבית זה פתר? זה פתר את היעדר היכולת לדמיין ולחוות את המבנה שאני מתכנן בתור אדריכל. זוכרים שדיברנו על אמרסיביות בהתחלה? אז יש הבדל בין צפייה במודל תלת-ממדי שאני בונה בתוך איזושהי תוכנה, לממש להיות בתוכו. כמו שהסטודנטית למה אמרה שם, הרגשתי שאני ממש בתוך הסרטוט שלי. אז ההתנסות הזאת שראינו פה אותם מתנסים בספרייה, זה פעם ראשונה שהם נכנסו לתוך VR באמצעות טילפרה, ששם הם יכולים ליצור כל מיני סביבות בצורה מאוד אומנותית ביד חופשית, ולאורך הקורס הם מתנסים בתוכנת Twin Motion, שבה הם יבנו את המרחבים, שעד סוף הקורס ממש נוכל לעבור בתוכם ולחוות אותם. אז במקביל להיבט המקצועי, דניאל מזמין את הסטודנטים לדון בשאלות פילוסופיות, שנוגעות למציאות ולאופן שבו אנחנו תופסים אותה, וגם כאן אנחנו מנצלים את האמרסיביות הזו של הטכנולוגיה, ואת היכולת לייצר כל מציאות שהיא כדי לגרות את הדמיון של הסטודנטים לצד הדיונים האלה. בסוף כל שיעור אנחנו גם אוספים את הפידבקים שלהם כדי ללמוד מה עובד, מה פחות עובד, להתאים את זה תוך כדי תנועה של הקורס, וגם להתאים את הקורס בשביל הסמסטרים הבאים. אז אנחנו רק בתחילת הדרך, ואנחנו עדיין לומדים, אבל אנחנו כבר מזהים פוטנציאל ענק שיש ל-VR בהוראה ולמידה, אתם בוודאי גם מכירים את זה בעצמכם. קהילת המרצים עוזרת לנו להבין איפה ומתי VR יכולה להיות ממש game changer, ואנחנו נשמח ללמוד מההתנסות שלכם על VR במוסדות שלכם, אם יצא לכם להתנסות, ולגבש יחד את הטכניקות להטמעה יעילה בהוראה ולמידה. ואני אסיים בלהגיד תודה, מעבר לצוותים שראינו כאן במצגת, הרבה מאוד אנשים תרמו את חלקם לפרויקטים שראינו, ולקידום ההטמעה של הטכנולוגיה הזאת באוניברסיטה, וגם ההפקה של הסרטון הזה בשבועיים האחרונים, אז אני מודה, תודה רבה לכל השותפים לעשייה, ובהצלחה, מחכה לשמוע מכם איך אתם משלבים את זה במוסד שלכם.